אנחנו משפחת ריינר. שלום, אני רימון, בן 43. אני נתן בן 11. אני סמול בן 10. אני אריאלה בת 5. ואני מרים בת 40. בהולנד אני קבאי, ועכשיו אני עובד בקיבוץ כמו משפשתיים ברפת. וגם אני עבדתי כקבאית, ועכשיו אני עובדת ברפת, אבל במפסים, ביונקיה. באנו מהולנד, מעיר גדולה, רוטרדם, ואנחנו פה עכשיו 3 שנים, ועשינו עלייה. אנחנו מביאים את ישראל. והיינו קודם פה בקיבוץ, והיה ברור זה המקום שלנו. מה שאנחנו אוהבים פה בקיבוץ, זה תמיד אנשים פה בשבילנו, אם יש לנו בעיה או מה ש... זה לא משנה מה, אבל תמיד תמיד יש אנשים שרוצים לעזור לנו עם הכל. אנחנו פה אחרי שבועיים, יש הרבה בלגן בענות ואש, ואחרי שבועיים אנחנו לחזור הקיבוץ מקוויות אש, אנחנו יודעים איך זה עובד. לבני אנחנו יש רק חדש פה, אנשים חדש, אבל אחרי שבועיים יש קצת בלגן באש. זה בשבילי, זה יותר טוב, יותר טוב זה קשה, אבל אנחנו לעזור הקיבוץ, ולא רק הקיבוץ לעזור אנחנו. לנו היה את האפשרות לעשות משהו בשביל הקיבוץ, ולא רק בקיבוץ בשבילנו, אבל עכשיו אנחנו גם יכולה לתת משהו בחזרה. בזמן הזה הכרנו את הקהילה, כי זה מכל המקומות, מכל הביתים, אנשים באים לעזור, כי זה חשוב. זה הסביבה שלנו. בשבילי זה... מתי יש מגמה נפלה בבית שלנו, ויש בלגן בקיבוץ, אבל הרבה אנשים לעזור אנחנו, ויש בלגן, יש צבע אדום, יש... אבל כל האנשים של הקיבוץ לעזור אנחנו. לא... זה לא רלוונטי בשבילהם, זה יש צבע אדום או לא, הם לעזור. זה ממש, ממש גדול בשבילי. שנינו מתנדבים בצוות כיבוי אש, פה בנחל עוז, בעתיד. עכשיו אנחנו מחכים על הבית החדש שלנו, עוד שנה בערך, ו... ברור שאנחנו מקווים שגם הילדים, מתי שהם גדולים, הם רוצים לגור במקום כזאת, ושהכל יהיה בסדר. בשקט. בשקט. שלום זה, אולי זה קצת... אבל זה שקט. שקט, שקט כן. שקט בשביל הקיבוץ, בשביל האנשים פה. אני חושב שזה... נכון? נכון.